אז היי לכולם, ברוכים הבאים לעוד סרטון בערוץ שלי, והיום אני אעשה לכם עוד קניות מספורה ומהדיוטי פרי, כי קניתי בשתיהם. וכן, אז בואו נתחיל בסרטון. אוקיי, אז קודם כל, אני לא יודעת מה להתחיל. אוקיי, נתחיל מהקרמים. אז קניתי בדיוטי פרי את הקרם הזה, ואת הקרם הזה כי היה מבצע של 2 ב$30, כאילו אני לא יודעת כמה זה בשקלים וזה, אז כן. כאלה עלו לי $30. אוקיי. יש להם ריח נדיר. קניתי את זה בשבילי ואת זה בשביל סבתא שלי, מתנה כזה, אתם יודעים. אוקיי, אז הדבר הבא, זה המקבע של שרלוט, המליצו לי עליו, אז אמרתי אני אקנה מספורה. אין לו ריח כל כך טוב, אבל אמרו לי שכאילו באמת שווה את הכסף וזה, אז קניתי. אוקיי, אז הדבר הבא שקניתי זה את הבושם של ליברה של איב סן לורן. ראיתי אותו למלא בנות. קניתי את היותר חזק, כי אני, מי שלא יודע, אני אוהבת בשמים חזקים מאוד. זה הבושם בנריח. וואו, ריח נדיר, חזק כזה כמו שאני אוהבת. אז הדבר הבא שקניתי זה... אני אראה לכם. זה את הסול דה ז'נרו הזה. קניתי גם את הקטן למתנה. וקניתי גם כזה בשבילי. כאילו קיט כזה של מוצרים קטנים. ואני לא כזה זוכרת מחירים פה, אבל ממה שאני יודעת אני אגיד לכם. אז זה עלה לי 170 אם אני לא טועה. וזה אני לא יודעת. וזה אני גם לא יודעת. אם אתם רוצים אני אכתוב פשוט בתיאור את כל המחירים. כן, אז קניתי כזה גם. אז הדברים הבאים שקניתי זה את העולה. יש לי אחד כזה, אבל קניתי, כאילו אמרתי אני אקנה עוד אחד כבר שיהיה לי. קניתי שתיים כאלה, אחד לחברה, אחד בשבילי. וקניתי גם את הסומק של בנפיט, כאילו, קניתי כאילו 2 כאלה. אז קניתי אחד כזה בשבילי, כי ככה הוא נראה. יש לי את הקטן, ורציתי גם את הגדול, ולא היה, אז כשמצאתי קניתי. את הפודרה של הודה ביוטי, שמעתי שהיא טובה, ואני צריכה פודרה, אז כאילו למה לא. קניתי את הקונסילר של טארט. יש לי קונסילר אבל כאילו נסחפתי קצת לטרנד, אבל בסדר. כן, אז קניתי אותו. קניתי את שפתון לחוט, וואי, שכחתי מה זה. שפתון לחוט של דיור. אימא'לה, הוא נדיר. הוא נשאר לה יחסית הרבה זמן, אז קניתי. קניתי את הג'ל גבות של בנפיט, כי תמיד טוב שיהיה עוד ג'ל גבות. את המזכרה הזאת קניתי לקורת משפחה שלי, היא כתה ב' וכאילו היה את המזכרה הזאת אצלי, אז קניתי לה. קניתי את הדיור בקסטייג', הפלטה של הסמקים, או אין לי כל כך שם צריך קוראים לזה. זה היילייטר נראה לי. זה היילייטר וכאלו. כאילו ברונזר וכאלו. קניתי את הגלוס של פנטי בגוון הזה. קניתי גם את הסומק של... וואי, עוד פעם אני שוכחת איך קוראים לזה, יור. אז קניתי את הסומק של ריח ביוטי בגוון הזה. בגוון הפי. כי היה אותו במלאי, אז קניתי. אז הדבר הבא שקניתי זה הזה של בנפיט. אמרו לי שכדאי לקנות את הקטן, כי יש לו מברשת יותר טובה, אז כן. קניתי גם את הקונטור של פנטי, כי הייתי צריכה קונטור, אז כן. והביאו לי מתנות קצת בספורה, את הבושם הזה של ג'יוונשי. יש לו ריח מטורף, הייתי רוצה לקנות גם את הגדול, וכנראה אני אקנה אותו מתישהו.
ואת הקטנים האלו, שאתם יודעים, מביאים את זה בכל חבילה. וכן, זה היה הרול, אני יודעת שזה היה קצת דברים ולא יותר מדי, אבל כן. אם אתם תראו שאני אעשה עול של ממתקים ובגדים וכל השאר, אז תגיבו לי ואני אעשה. וזהו, אז ביוש, ומקווה שנהנתם מהסרטון. ואשמח אם תעשו לייק. ביוש.